אבל אם זה יעלה לי סכום מסוים עד כאן. מה? אוקיי. למה לא? תכלס תקשיב, אתה בסוף הולך למות, אתה יודע את זה? בוא אני אעשה לך עכשיו קו חשיבה. אני אתן לך קו חשיבה שיאפשר לך יותר ליהנות. בסוף אתה הולך למות. וזה לא משנה אם תמות היום, מחר, מחרתיים, בסוף אתה תמטוש. עכשיו, בשביל אהבה שווה להפסיד גם את כל מה שיש לך. זה הכל, למה לא? נגיד שאתה מישהי שאתה תחווה אהבה כל כך גדולה והיא תערוג אותך ולא יודע, תיקח לך את הכל. אז מה? מה שאתה אומר זה נפה, כי מצד אחד, מה מטרת החיים? מטרת החיים זה ליהנות. אתה רוצה זוגיות כדי ליהנות. אתה תהנה יותר מהזוגיות כשתהיה מוכן לוותר, כשתהיה מוגיד, ואני עכשיו אבל אפילו מוכן לוותר על מה שלא יהיה, בשביל הזוגיות אני מוכן. למה לא? זה נקרא אהבה. אז אני אגיד, וואלה, אני באמת שואל. אז יש שאלה, אז באותו כיוון אפשר להגיד, למה היא לא מוכנה לוותר על הרצונות שלה, נגיד להתחתן? למה אתה לא מוכן? מה? למה היא לא מוכנה? לבקשייה. הוא צודק. למה היא לא מוכנה לוותר על הרצונות שלה בשביל לעשות אותי? אז אני אגיד, עכשיו אני אעשה לך את ההיפוך. יכול להיות שאם הייתה חובה שאתה רוצה להתחתן איתה, היא לא הייתה רוצה להתחתן איתך. לא, כאילו הייתה אומרת, אני מוכנה לוותר על זה. רק שהיא קולטת. היא רואה שאני לא רוצה. מבחינתה זה שוק של מדד, זה לא באמת אכפת לה אם להתחתן איתה או לא. זה מדד, אני רוצה לדעת עד כמה רציניים. היה אפשרות אחרת לבדוק. כן, אני רוצה שהוא יתחייב לי, אני רוצה לדעת שזה לא סתם. אתה רוצה, אני רואה מחויבות, תעודת ביטוח, משהו, דירוג, דירוג. אתה רוצה לדעת כמה זה רציני. אבל אני מסביר לך, אתה בעיקרון מפחד ליהנות. מה, אני מפחד ליהנות? אני לא מפחד ליהנות, אני לא רוצה לסבול בזוגיות. לא, לא, אתה מפחד ליהנות. מה זאת אומרת? אתה מפחד, אתה כאילו רוצה להאריך חיים על פני האדמה, וזו המטרה העליונה שלך. זו המטרה. אתה אומר, כמה זמן אני יכול למשוך פה יותר בכדור, אוקיי? בגוף הזה הספציפי. עכשיו, ואם תוריד את זה מרוב סדר העדיפויות שלך, ותשים מטרה יותר חשובה, אחרת, שונה, לא צריך לוותר בכלל, לוותר. לצמצם ולשים מטרה נוספת. מה המטרה? מטרה לחוות כמה שיותר אהבה בחיים. לדוגמה, אוקיי? ואז אם תהיה לך גם מטרה לחוות כמה שיותר אהבה בחיים, אז אתה גם תהיה מוכן להתחייב, אפילו אם יש לה... תראה, אם אתה חושב שהיא לא אמונה, ושהיא רוצה אותך מסיבות כלכליות, נגיד, אז בכל מקרה היא לא מתאימה לך. כי היא לא רוצה אותך בכלל, היא רוצה משהו אחר. הבעיה שאי אפשר תמיד לדעת מי הגונה ומי לא הגונה, יש דברים שרואים רק אחרי זה. אז זאת אומרת שאתה לא מספיק אוהב אותה. כי אם אתה לא יודע עדיין אם היא הגונה או לא, זאת אומרת שאתה עדיין לא יודע אם אתה אוהב אותה או לא. נכון? אבל למען אהבה... לא, לא, לא מסכים לך. זה זכוכי. אני לא מסכים לך. כי אני יכול לראות מה שהיא מראה לי, וזה לא בהכרח מה שהיא באמת. כן, אני יכול גם אפשר לפתוח לי פעם. מה אתה אומר? אמרתי, אני יכול לראות את מה שהיא מראה לי כלפי חוץ, ולהגיד לי כל הפעם, לא יודעת מי באמת. אז מה? אז מה? אני אגלה לך סוד, אתה תמיד נופל בפעם. למה אתה תמיד? מה אתה אומר? אתה בעצם אומר, אתה תמיד נופל בפעם. מה הוא אומר? הוא אומר, אולי אני אוהב את הבחורה, ואז התברר לי שהיא לא מספיק אוהבת אותי. אני אומר לך סוד בשושו, אתה תמיד נופל בפח. שום בחורה לא באמת אוהבת אותך. הנה, כבר מראש חסכתי לך. אפילו אתה לא אוהב את עצמך בלי תנאים. כל אחד יש לו תנאים. הנה, כבר מראש, חסכנו. זאת אומרת, ואולי אני בסוף אגלה שהיא לא באמת אוהבת אותי. חסוך לך, היא לא באמת אוהבת אותך. היא רוצה משהו אחר שהיא משיגה דרכך. אנחנו בנפרדות, אתה גורם לה להרגיש טוב, בגלל זה איתך לא תגורם לה להרגיש טוב. וגם אתה לא יכול לאהוב אותה ולכן אין לזה סוף. אתה אומר, ואולי היא לא באמת אוהבת אותי. תשובה, היא לא באמת אוהבת אותך. נכון, אין לזה פתרון. זה תמיד באופן יחסי, זה תמיד באופן יחסי. אלא בלי אופן יחסי, כי באופן יחסי אתה גורם להרגיש יותר טוב מאשר בלעדיך. באופן יחסי. מה שאני מנסה לומר, עכשיו, ומה אנחנו עוד פעם מגיעים לקטע? שהציפיות שלך מזוגיות לא תואמות את חוקי המשחק. אתה אומר, אני רוצה... מה שהיא אמרה קודם, את זוכרת מה הדבר שאת רוצה? אני רוצה מישהו שאני יודע שהוא איתי. מה הוא אומר, מה הוא רוצה? מישהו שאני אהיה בטוח שהיא רוצה אותי, שאין מצב שהיא רוצה אותי בגלל מה שאומרת איתה לעזוב אותי. אליה, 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 זה דווקא בגלל שאני יודע שאתה מבוסס על אינטרסים, דווקא בגלל זה אני שם חוקים מסוימים. ולכן, אתה לא בזוגיות. נכון? כי בזוגיות, זה סוג של שקר. של אני אוהב אותך כאילו בלי אינטרסים, את אוהב אותי כאילו בלי אינטרסים, אבל, זה לא רק בזוגיות, זה בכל תחום. כל דבר שאתה חווה שאתה אוהב אותו, ושני יודעים שאתה אוהב אותו כי הוא נותן לך משהו. אפילו בפעילים שלך.
אפילו כלפי הגוף שלך, אם הגוף שלך ימאס לך ממנו, אתה תזרוק אותו. אם יהיה פה מחלה מספיק קשה, אתה תחתוך, זרוק לשם. נכון. זאת אומרת, גם את עצמך, את הגוף שלך, אתה לא אוהב מספיק, גם עם תנאים. אבל זה חוקי המשחק. כי אם אתה תגיד, אני לא רוצה לאהוב שום דבר שהוא לא מושלם וזה, אז אתה לא אוהב שום דבר. מה אתה אומר? ועכשיו מה הגענו? לקונפליקט, נכון? אבל תראה, אבל אני גם רוצה שזה מושלם וגם אין מושלם, נכון? השאלה אם אפשר להגיע לאחר בתנאים. אפשר. אתה רוצה לא חשוב. אתה יודע בכלל מה זה אבל בתנאים? מה זה אומר? אתה יודע מה זה בכלל אבל בתנאים? שאין סיבה למה אתה יודע את הדבר. אתה יודע איך יודעים שהגעת למצב שאין סיבה שאין את הדבר? מול עצמך, זה לא קשור כבר לזוגיות. אם אתה יכול למדוד עד כמה אתה אוהב את המציאות, כפי כמה שאתה מכיל את הרגעים של הרע. זה הדרך היחידה לדעת, בלי זה אין לך דרך לדעת. מכיל את הרגעים של הרע, מה זה אומר? נהנה גם מהרע? כן, מכיל פלוס, בסדר? מכיל, במינימום זה מכיל. יש פלוס פלוס. אבל יש שאלה, אם אתה נהנה מהרע וזה לא נשאר רע, איך אפשר, זה כמו משחק מילים, נגיד אני נהנה מהרע, זה להגיד זה לא רע בעצם. נכון, וזה לא בשלמות, כי אם זה היה בשלמות, זה כבר לא היה רע. לכן אתה גם צריך לדאוג לזה שזה יהיה קצת רע. לא, אבל אני אומר, הדרך שלך לדעת... עכשיו, מה המבחן? עכשיו בוא נהפוך את זה. בוא נרחיב את זה, לא נפוך, בוא נרחיב. מה המבחן של בן אדם שהגיע להערה במרכאות, עד כמה הוא רחוק מרוחניות? למה? הסבל הכי גדול, מה בודה אמר? אתה רוצה להשתחרר מהסבל? אל תקשר לתופעות חולפות. זה משורה פחות או יותר. וזה הסימן שלא השתחררת מהסבל. אתה רוצה לדעת, ואיך נדע אם השתחררת מהסבל או לא? לפי היכולת שלך להיקשר לתופעות חולפות. כשתופעות חולפות לא גורמות לך לסבל, זה סימן שהשתחררת מהסבל, כי אם אתה בורח מהסבל, זה סימן שעוד לא הסתדרת איתו. זה בדיוק הפוך. זה כל כך פשוט, אבל זה הפוך. ואיך יודעים שזה הפוך? כשמגיעים לסוף, רואים שזה בצד השני. תמיד מצחיק אותי, הדוסים, שהם הגיעו למקום כל כך גרוע, שהם רואים שאני צריכים לעשות ככה. כן, אתה אומר, הוא כל כך רוחני שהוא... בעצם הוא מתחיל, הוא רק בורח ממשהו... לא, הוא מתחיל, אני אומר עוד פעם, הסימן שלך לדעת ש... בעיקרון, הדרך לדעת משהו, אני גם פעם כתבתי את זה, הדרך לדעת משהו זה על ידי שאתה בהיפוך שלו, הוא כל כך גדול שאתה בהיפוך שלו ונשאר בו. משהו כזה, זאת אומרת, הדרך לדעת שאתה אוהב זה על ידי שאתה ב... שאתה מוכן לצמצא, אתה כאילו מכיל את זה שאתה שונא בגלל שאתה אוהב. שמעו למציאות. ביום שתצליח להתאהב, להתמכר, ומה שאני אומר שלו גם את ההיפוך, כי אפשר להגיד, באמת היית אוהב, למה אתה זה? יש את ההיפוכים, אבל בעיקרון זה, אני אתן לך עוד צד, שתמיד שיש גם עוד צד. הצד אומר שאם תהיה חופשי מבפנים, זה ייתן לך את הפריבילגיה לכלוא את הצלחה מבחוץ. הבנת? לכלוא את הצלחה מבחוץ. ייתן לך את הפריבילגיה לצמצם את עצמך. טוב, הנושא הזה, הבנו אותו. אין לי בעיה שאני אמשיך לדבר על זוגיות, אבל זה עצמו הבנו. ואם לא הבנו, אז לא הבנו.